מה, מה אתה עושה? אז זוהר, תראי לאבא. איפה בקבוקי קוקי? אוי! זוהר, תסתכלי על אבא, איזה מצחיק אבא. זוהר, היי, זוהר נעלמה לי מה זה. רגע, יש סירות? לא, זה וידאו, זה וידאו, זה וידאו, זה בסדר, זה וידאו. זוהר, תסתכלי על אבא, איזה מצחיק. אוי! בחופש דני, קוראים לך דני,